אני הגיבור שבא להרוג אתכם מהמוות. זוז לשם. אני קצת מצולן. גם אתה רוצה? נכנסת אותי לכאן. לא. תשאר פה. איתי! איתי! פה. איתי! או שאתה מת. אמרתי לכם, אני הגיבור. תוציא אותנו מכאן! ואני גם זה שהרג אתכם. אתם לא מאמינים לי, מה? אז אני אוכיח לכם. מה אנחנו עושים פה? אתה מתכוון משם? העברתי אתכם. פה פשוט אני יכול לעשות שדה כוח שיגרום לכם לא לצאת. גם לזה אתם לא מאמינים, כן? יש פה חור, בוא נצא. מה זה? זה על המודל. טוב, אני חושב שאתם תקועים פה.